אגב, אתה בעד טיפולי המרה? אתה מאמין שאפשר להמיר אנשים שיש להם נטייה כזאת? אני חושב שאפשר. אני חושב שאפשר. אני רוצה להכיל את הריבונות הישראלית על כל יהודה ושומרון. זה הארץ שלנו. ומה תעשה עם התושבים הערבים שם? תיתן להם אזרחות מבחינתך? אנחנו נדאג לכל מחסורם, נדאג שיהיה להם טוב, אבל לא יהיה להם יכולת הכרעה פוליטית. כלומר, ריבונות על כל שטחי יהודה ושומרון בלי זכות הצבעה לערבים? בלי זכות הצבעה לרמה הפוליטית. זה נקרא אפרטהייד.